חברים. צהריים טובים. צהריים נפלאים. מי אולי נמצא איתנו בלייב, בקבוצה, או שכולם עסוקים בהכנות. מה שלומכם? מגלגלים קני דלך. אז גם אם תצפו בנו אחר כך, אנחנו נשלח לכם את הלינק. היה לנו חשוב לספר לכם משהו מדהים אתמול. הזמינו אותנו ארוחת ערב כאן ובצרפת, ואחת הבנות שהשתתפה בסדנאות שלנו אמרה שהיה לה משהו מאוד מאוד משמעותי שמלווה אותה עד עכשיו מאחת הסדנאות שלנו. אז חשבנו שאנחנו רוצים לשתף אתכם בדבר מאוד משמעותי שהיא סיפרה לנו עליו, וגם רגע לעשות סיבוב, רגע להראות לכם את היער המהמם שאנחנו נמצאים בו. בכלל זה אזור שנקרא ווז', בגלל שכל האזור הזה, ווז' זה יער, וכל האזור הזה הוא עם מלא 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 יערות. אז אהלן. אז אנחנו ממש נמצאים בתוך יער. מדי פעם מציצים לפה במבים קטנים כאלה, חמודים רצים. אז אנחנו רוצים לספר לכם משהו ששיתפה אותנו אתמול קרוליין, שהמפיקה שלנו בפריז, והיא הגיעה לכאן לסדנה, והיא אמרה שזה משהו שמאוד השפיע על החיים שלה, ואמרנו, בואו נשתף אתכם בדבר הזה, ותיקחו אותו לחיים שלכם. כן, זה בעיקר מתאים עכשיו, כשאנחנו לחג הזה נפגשים עם המשפחות, זה יכול לעלות הנושא הזה. ובכלל עוד, בכל מקום. ובכלל בחיים, בחיים, כן, בכלל כמובן. בחיים. קראנו לזה המתנות שמסתתרות, הן מסתתרות בכל מקום, או יותר נכון, מאחורי הפחדים שלנו, מאחורי ההיעלבויות שלנו, כעסים, מאחורי הכעסים שלנו. או כשמשהו לא מסתדר. כן, כי מה קורה בעצם? אנחנו נתקלים בחיים שלנו בהמון סיטואציות לא נוחות, או שלא תכננו, או שהיינו מעדיפים שהדברים יסתדרו אחרת. ואז מאוד טבעי לנו, או אוטומטי, להתבאס, להתעצבן, לראות להתאכזב, את השלילי. לראות למה זה לא מתאים, לראות למה זה לא עובד. למה בן אדם לא בסדר. כן, למה לא היה משהו אחר שמאוד רציתי ותכננתי. כן. אבל בעצם, מאחורי כל אותן שאלות מסתתרות מתנות, שאנחנו לא נגיע ליהנות מהן, או אפילו לראות אותן, שלא לדבר על ליהנות מהן, בגלל שאנחנו עסוקים במצב הכביכול לא נוח או לא מתאים שלא תכננו, במקום לראות את הדברים החיוביים שיכולים להיוולד מתוך אותה סיטואציה, גם היא לא תוכננה וגם משהו שונה קרה. אז בעצם כשאנחנו נתקלים בסיטואציה כזאת שלא תכננו וזה לא הולך לאן שרצינו, שחשבנו, שקיווינו, אם לרגע נעצור וננשום ונסתכל רגע בצורה רחבה יותר על הסיטואציה ונשאל, אוקיי, רגע, בטוח יש משהו חיובי שנולד מתוך המצב הזה. עכשיו, התרגיל שאנחנו נתנו להם בסדנה היה ממש פרקטי. ברגע שאתה נתקל בסיטואציה כזאת, מיד תחשוב על שלושה או חמישה דברים. שלושה. נשאר בשלושה. אוקיי, לא נעמיס עליהם. חג, מלא משפחה, עניינים. אין להם הרבה זמן. לחשוב על שלושה דברים שחייב להיות שלושה דברים, חייבים להיות שלושה דברים מוצלחים, טובים, שהם איזושהי מתנה שהסיטואציה הזאת הולידה. איזושהי מתנה שמסתתרת מאחורי משהו שקרה, שלא תכננו, שלא התאים לנו. שם יש בטוח שלוש מתנות, ואנחנו מכוונים את המיינד שלנו במקום לראות מה לא הסתדר, אנחנו פשוט מכוותים אותו מחדש, ממש ממקדים אותו לראות מה המתנה שמסתתרת מאחורי הדבר הזה, וממש מחפשים את המתנה, ולאט לאט אתם תראו, אנחנו כן, אומרים, בהתחלה זה עניין של אימון, אנחנו יכולים להתחיל מדברים קטנים, אנחנו יכולים להתחיל מדברים שהם כאילו שטותיים ולא כאלה פרקטיים, אבל האימון הוא לחשוב על הדברים הטובים שיוצאים מהסיטואציה הזאת, וככה אנחנו מתרגלים את החשיבה הזאת, לראות מה חיובי בכל זאת יצא בסיטואציה. אז אנחנו שולחים אתכם לערב חג ובכלל לחיים עם הכלי המדהים הזה, לעצור כשמשהו לא מסתדר, וממש למקד את המיינד שלכם, את התודעה שלכם, לראות שלושה דברים חיוביים שיצאו לכם מהסיטואציה הזאת. ועד אז, שיהיה חג שמח. חג שמח, להתראות. ביי.